לבורך את שמחו עדנו אלוהינו ברוח כל בוסות הפועל ותרומם זכרךו מלכנו תמיד נגמור אלוהינו כלפת ואותה ורבותיי עם המון מחיאות כפיים סוערות יש לי את העונג והכבוד להזמין מתחת לחופה את החתן והכלה יחדיו על הפלאים מחיאות כפיים סוערות מוזמנים אלינו בבקשה אני מזמין אותך ברגע הכי מרגש בחייך, סתובב אל כלתך, הוא קשה את פניה באילומה, קהל נכבד, מחיאות כפיים סוערות, בבקשה. נכבד בשעה טובה ומוצלחת, חתן וכלה יחד עם המשפחות מתחת החופה. יש לי את כל העונג והכבוד להעביר את רשות הדיבור על כבוד הרב ומכובדיו, ומכם קהל נכבד כמה דקות של שקט ותשומת הלב, בבקשה. מזל טוב למשפחות המכובדות, ברוכים הבאים לשמחת הכלולות של לירן בלייזי לבניין הדעת, אושר ואושר וברכת הבורא תחול עליהם. בברכה השישית משבע ברכות. עצור רגע. אני רוצה את אבא שלי. רגע, אני רוצה את אבא שלי. הסבא של חתן. תביא את אבא שלי, תביא את אבא שלי.